החלטתי לעבור על Breadth First Search בסריקה לרוחב תחילה, ואולי רק נעשה איזה הדגמה קטנה. אז אם יש לנו איזשהו, לא יודע, גרף כזה, כן, נגיד זה הגרף, אז איך עושים סריקה לרוחב תחילה? הולכים כל פעם בצורה הזאת, ואז סורקים את החלק הזה, ואז סורקים את החלק הזה. זאת תהיה הסריקה בגרף. זה Uninformed Search, סריקה בלי ידע. אתם מבינים? בשונה מלמשל לסרוק את הגרף ככה, אז אנחנו סורקים לרוחב. לכן זה נקרא Breadth First Search. הולכים לאזור הזה, ואז הולכים לשני אלה, ואז הולכים לבאים בתור, לפי הסדר הזה נגיד. זה יהיה Breadth First Search. אוקיי. אז בואו נקרא קצת על Breadth First Search, סריקה לרוחב תחילה. ואם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אז איך נסרוק את זה? שימו לב שממש נותנים לי את המספרים, נסרוק את הדבר הזה, ואז נסרוק את זה, ואז נסרוק את זה, ואז נסרוק את זה, ואז נסרוק 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, סריקה לרוחב, תחילה. בשונה ממי נסרוקים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד נכון, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, עוד דברים כאלה. אוקיי? תראו למשל, משנה מזה, Breadth First Search, סריקה לעומק תחילה. תוכלו לראות, הנה אתם יכולים לראות, נגיד פה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אתם בטח שמים לב להבדל, אנחנו הולכים בצורה כזאת, שונה משם שהלכנו בצורה כזאת. אוקיי? אז בואו נדבר קצת על Breadth First Search. Breadth First Search, אנחנו הולכים ללמוד ביחד, אני הולך לקריא את זה, ואני מקווה שתוך כדי גם להסביר פה ושם. אז Breadth First Search is an algorithm for searching a tree, data structure, tree X, for a node, בפרק ד' דרך אגב trees, computer science tree is a widely used substructure that represents the hierarchical tree structure with a set of connected nodes. Each node in the tree can be connected to many children, but must be connected to exactly one parent, except for the root. כן, כדי שיהיה עץ יכול להיות לו הרבה ילדים, אבל יכול להיות לו רק הורה אחד, וגם תשימו לב שבטרי הזה אין מעגלים. This constraint means there are no cycles or loops. אין מעגלים בטרי, בעץ, ככה נגדיר טרי. אוקיי, אז BFS, Breadth First Search, is an algorithm for searching a tree data structure for a node that satisfies a given property. אנחנו מחפשים את אותו נוד שהוא המטרה שלנו, שעונה על איזה שהם מאפיינים. Breadth First Search דרך אגב בטוח ימצא אותו כי הוא עובר על כל הנודים בעץ, והוא גם יכול למצוא את התהליך אליו, כלומר המסלול אליו, בזה ששומרים בכל נוד מה האבא שלו. אז נגיד הוא עובר, אופ, מצא את זה, זה המטרה שלנו, זה הולך לאבא, וזה המסלול קצר ביותר. ואם יש לנו שני מטרות, נגיד פה ופה, אז נמצא את המטרה הקרובה יותר, כלומר את המסלול הקצר יותר. כלומר אם יש 7 וגם 9 הם מסלולים, אבל 7 הוא מסלול קצר יותר, 7 ו9 הם מטרות, אבל 7 הוא קצר יותר, אז הוא ימצא את הפתרון הזה יותר מהר מהפתרון הזה, כי הוא מוצא את הדרך הקצרה ביותר. טוב, בגלל התהליך שהוא הולך, אתם רואים כל שלב והוא לא קופט בין שלבים. בשונה למשל מ-Breadth First Search, שלמשל יכול למצוא את זה קודם, ולא את זה קודם, ואז הוא מצא בעצם את הפתרון שהמרחק אליו הוא גדול יותר ביחס לפתרון שהמרחק אליו קצר יותר. זה ההבדל בין Breadth First Search ל-Breadth First Search, יותר נכון, אחד ההבדלים. טוב, Breadth First Search זה אלגוריתם for searching, כלומר, Breadth First Search מוצא לנו גם פתרון אופטימלי. טוב, for searching a tree data structure, מבחינה לפחות כן, כמובן הקשתות הן עם ערך קבוע, או בלי ערך, כי אם למשל פה יש לי ערך 1, 1, 1, ופה יש לי 270, אז כמובן שזה יותר רחוק, אבל Breadth First Search נמצא אותו קודם, אז הכוונה היא חיפוש שהוא מוצא את האופטימלי, חיפוש בלי ערכים על הקשתות.
או עם ערכים קבועים, אם תרצו לקרוא לזה. Breadth First Search is an algorithm for searching a tree data structure for a node that satisfies a given property. It starts at the root node and explores all nodes at the present depth prior to moving on to the nodes at the next depth level. מה שאומר זה שכל פעם סורקים level אחרי level ולא קופצים על level. קודם מסיימים level מסוים ואז עוברים ל-level הבא ואז עוברים ל-level הבא. מה שראינו. Extra memory, usually a Tor query, is needed to keep track of the child node that were encountered but not yet explored. ננסה אולי להדגים את זה, או שהוא נותן לי הדגמה פה. לא, אני אנסה להדגים את הרעיון של הדבר הזה. נגיד, אולי, רק כדי שניקח, ניקח את התמונה הזאת. נשים אותה פה. נקבע שזה פעולה, כשזה נראה עכשיו, הוא לא משתף איתי פעולה. הוא לא משתף איתי פעולה. טוב. נשים את זה ככה. יופי. אז נגיד יש לי, בוא ניקח איזה משהו פשוט. נגיד יש לי פה 1, 2, 3. זה בעצם אומר גם את הסדר של המעבר Breadth First Search. 5, 6. אז יש פה שמירה של הנתונים בתור, ככה שאני מכניס את, נגיד, אותו, מכניס את 1, ואז מוציא אותו, ומכניס את הבנים שלו, 2, 3 ו-4. אבל 2, 3 ו-4, ואז אני רואה את 2, מוציא את 2, שימו לב, ומכניס את הבנים שלו, 5 ו-6. ועל איפה הם נכנסים? 5 ו-6 נכנסים פה. כלומר, אנחנו לא נשים אותם עם זה לתור, עכשיו אנחנו נלך ל-3, מוציא את 3, מוציא את 4, נוציא את 5, ונוציא את 6, כמובן אם היה לי בנים לדברים האלה הייתי מוציא אותם. למשל, רק כדי שנסבר את האוזן, נגיד ל-4 היו גם, אז בין 7. אוקיי, אז הייתי מוציא את 3, כמו שהוצאתי עכשיו, עובר ל-4, מוציא את 4, אבל את הבן שלו מכניס פה 7. שוב, אנחנו נפגוש אותו האחרון כי זה תור, מה שנקרא first in, first out, מה שנקרא FIFO. אז מי שנכנס ראשון יוצא ראשון, מי שנכנס אחרון יוצא אחרון, בשונה מ-LIFO במחסנית, שזה last in first out, שזה משתמשים שם ב-Depth First Search, לא ב-Breadth First Search, ואנחנו נוגעים עכשיו ב-Breadth First Search. אז אוקיי, אז אנחנו עכשיו נעשה את 5, 6 ואז 7, 5, 6 ואז 7 לפי התור. אז ככה סורקים וככה משתמשים ב-Breadth First Search מבחינת הדאטה טייפ שהוא משתמש בו, הדאטה סטרקצ'ר שהוא משתמש כדי לשמור נתונים, שדרך אגב הקומפלקסיטי של זה יהיה לא ממש נעים, יהיה b בחזקת m, ש-b זה בוא נגיד זה פיצולים, נגיד לכל בן יכול להיות שני פיצולים, ו-m זה העומק. למה? כי אנחנו בעצם שומרים כל פעם את העומק שיש לנו, ראיתם את 5 ו-7, אנחנו צריכים לשמור את זה. טוב, בכל אופן, זה בוא נגיד Space Complexity. Space Complexity של Breadth First Search הוא בעייתי. זה אחד הבעיות העיקריות ב-Breadth First Search, שהוא לא שומר טוב על זיכרון, והוא מאוד בזבזני מבחינת זיכרון. אוקיי. טוב, רגע שנייה. אוקיי. כמובן שזה חסם עליון, שזה מניח אם בוא נגיד ה-level הוא level מלא, אם הוא לא מלא אז מן הסתם יצא פחות, כמו שפה למשל ה-level הזה הוא לא מלא. תסתכלו, נגיד פה יש לי 3 פיצולים, 3 בחזקת 1, יש פה אכן 3 איברים, פה יכול להיות 3 בחזקת 2, יכול להיות 9 איברים, נניח שיש לי פיצול של 3, אז פה יכולים להיות 3, פה יכולים להיות 3, ופה יכולים להיות 3, אז סך הכל אם תספרו 3 ועוד 3 ועוד 3 זה 9, זה אכן B, זה מספר הפיצולים בחזקת ה-level שאני נמצא, כשאני מתחיל את זה מ-level 0, level 1, level 2. אוקיי? יופי. בואו נמשיך.
Okay, extra memory, usually a query, is needed to keep track of the child node that were encountered but not yet explored. אם שמתם לב, מה ששמתי בתוך התור הזה, מה שנקרא ה-query, היו איברים שאני עוד, בנים של איבר, שאני אסרוק בעתיד. מי שנשאר פה זה עוד כאלה שעוד לא סרקתי. מי שנשאר בחלק הזה, או בעצם בנים שעוד לא סרקתי. ברגע שאני מוחק אותו, אז כבר סרקתי אותו, ברגע שהוא נמצא כאן ועוד לא מחקתי אותו, אז זה אומר שהוא עוד לא נסרק. Okay, for example, in a chess endgame, a chess engine may build the game tree from the current position by applying all possible moves and use breadth first search to find the win position for white. Implicit trees, such as game trees or other problem-solving trees, may be of infinite size. Breadth first search is guaranteed to find the solution node if one exists. שימו לב, guaranteed to find a solution node if one exists. כלומר, הוא בטוח ימצא לי פתרון לבעיה. In contrast, Breadth First Search, which explores the node branches as far as possible before backtracking and expanding the other node, may get lost in an infinite branch and never make it to the solution node. מה שהוא בעצם מנסה לומר, זה שעשוי לקרות, מה שעשוי לקרות, זה ב-Breadth First Search, אז אני בטוח אקבל את הפתרון גם אם הטרי, העץ הוא אינסופי. יחד עם זאת, אם אני אשתמש ב-Depth First Search, ייתכן ואני לא אגיע לפתרון. הסיבה שאני לא אגיע לפתרון זה ב-Depth First Search, לא מה שעכשיו אנחנו משתמשים, ב-Breadth First Search, מה שאנחנו עכשיו עושים, כן, יגיע לפתרון גם במקרה שהעץ אינסופי. הוא יגיע לפתרון. לעומת זה, Depth First Search עשוי לא להגיע לפתרון אם העץ הוא אינסופי. למשל, אם נגיד יש לי פה איזשהו דבר כזה, יש לי איזושהי, בוא נגיד, ענף שהולך לאינסוף, ה-Depth First Search ימשיך לחפש ולחפש בענף עד אינסוף, ואם הפתרון נגיד נמצא פה, הוא אף פעם לא יגיע אליו. לעומת זה, Breadth First Search, גם אם יש לי ענף אינסופי, גם אם הפתרון נמצא איפשהו פה, נגיד באיזה מיליון שדולה בפוזיציה כזאת, עדיין Breadth First Search פשוט יחפש ככה, עד שהוא יגיע, גם אם הענף הזה אינסופי, זה שזה אינסופי לא יפריע לו, לעומת זה ב-Breadth First Search פשוט ייתקע בענף הזה, והוא אף פעם לא יגיע לכאן. לכן, Breadth First Search לא יגיע לפתרון, בוא נגיד, עשוי לא להגיע לפתרון, כשיש לי איזשהו ענף אינסופי, לעומת Breadth First Search שכן יגיע לפתרון. In contrast, Breadth First Search, which explores the node branch as far as possible before backtracking and expanding other node, may get lost in infinite branch and never make it to the solution node. כמו שאמרנו, iterative deepening Breadth First Search avoids the latter drawback. מה שהם הולכים לדבר פה זה על iterative deepening Breadth First Search. ש-iterative deepening Breadth First Search, הרעיון שלו הוא, נעשה background לשחור, בבקשה, תודה, אוקיי. הרעיון של iterative deepening Breadth First Search זה בעצם לחקות את הרעיון של Breadth First Search. נגיד יש לי עכשיו טוב, נגיד יש לי עכשיו איזשהו עץ. נגיד. אוקיי, אז Breadth First Search הולך נכון בצורה הזאת, זה מה ש-DFS היה עושה. אז iterative deepening Breadth First Search, iterative deepening Breadth First Search, זה שינוי של DFS שבדיוק בא להתמודד עם זה שאם יש לנו איזה משהו שהוא אינסופי, כמו איזה ברנץ' שהוא אינסופי, אז אנחנו לא נתקע בזה. מה עושים? Breadth First Search הולך כל פעם שלב אחרי שלב ועושה DFS, עד גבול מסוים של עומק. כל פעם הוא עושה איטרטיב והולך לעומק יותר גדול. זאת אומרת שהוא הולך, בהתחלה הוא עושה רק את זה, ואז הוא עושה לכל התת עץ הזה, ועושה לו DFS. מגיע עד לפה ואז מגיע עד לפה. כן, עושה ככה, חוזר, הולך. בשלב הבא הוא ילך עד לפה. והוא יעשה על התת עץ הזה DFS. ככה בעצם, תמיד, אני משתמש בעצם תת עץ שהוא תת עץ סופי, ולכן DFS יגיע לפתרון. ואז הוא ילך לשלב הבא, זה ל-level הבא, ויעשה DFS. זה קצת כביכול בזבזני, כי אנחנו חוזרים לדברים שעשינו, אבל זה ידאג לזה ש-DFS לא ייפול בזה שיש איזשהו ענף
שהוא ענף אינסופי. ואז אם אנחנו עושים DFS רגיל, הוא היה נופל בזה, אבל Iterative Deepening DFS, שהוא עובר כל פעם שלב, תת עץ, והולך ומגדיל אותו, הוא לא ייפול לזה, הוא לא ייפול לענף אינסופי, בעצם לא יגיע לפתרון. אז זה הרעיון של Iterative Deepening Breadth First Search. Avoid the latter drawback at the price of exploring the tree's top parts over and over again. עכשיו הם מזכירים פה את הבעיה שהוא בעצם חוזר ובודק שוב ושוב את מה שכבר עשינו שוב, ואז שוב, ואז שוב. אתם יכולים לראות שהוא שוב בודק את זה, שוב בודק את זה, שוב בודק את זה, וכל פעם שוב ושוב ושוב. זה המחיר שמשלמים. On the other hand, both depth first algorithms typically require for far less extra memory than breadth first search. פה הוא עכשיו עובר לגעת בנקודה שזה נשמע כאילו breadth first search הרבה יותר טוב מ-depth first search, אבל אחד הדברים שגורמים לזה שיהיה איזשהו יתרון ל-depth first search יהיה space complexity, ואם אתם זוכרים, אני דיברתי איתכם על ה-space complexity של breadth first search. עכשיו, DFS יש לו space complexity הרבה יותר טוב. אני ממש רוצה לכתוב את זה, space complexity. ממש כדאי להדגיש את זה, שהוא better, שהוא טוב יותר משל BFS, כאשר הוא מקיים O של B כפול M, שוב אני מזכיר, B שזה בוא נגיד, חלוקות או חלוקה של כל נוד, או מספר בנים של כל נוד, או אתם מבינים, כאילו הפיצולים, נקרא לזה פיצולים של נוד. בנים, או בנים תרצו לקרוא לזה, M זה העומק. אוקיי? יופי. אז DFS היתרון שלו שבמקום, אם אתם זוכרים, ב-BFS היה מתקיים שזה O, B בחזקת M. לעומת זה, ב-DFS, מה שמתקיים זה O בחזקת, לא בחזקת, B כפול M. שוב פעם זה מקום, זה space complexity. אז אתם יכולים לראות מן הסתם בחזקת M זה הרבה יותר, מן הסתם DFS צורך הרבה פחות מקום מ-BFS, ו-DFS משתמש במחסנית. מחסנית. אוקיי. אני מתלבט אם לעשות לכם את ה... למשל, last in first out, אני אנסה 1, 2, 3, 4, לא, 3, נגיד 4, נכון? ננסה לקחת נגיד את זה. אם נעשה ככה, 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי. לא רואים פה כלום, אוקיי. אז איך בעצם אנחנו נייצג ב-DFS? אז ב-BFS, כמו שראינו לפני רגע, אנחנו הולכים לייצג לא ככה, עשיתי את הסדר של DFS. ב-DFS מה שאנחנו הולכים לעשות זה ככה. לקחת אחד, להכניס אותו זה הולך לפה. יופי, הוצאתי אותו, אני מרחיב, אני שם את 2 פה. הוצאתי את 2, אני מרחיב, שמתי את 3 בפנים. לא, זה לא יהיה ככה. אני שם את הבנים, אז זה יהיה 1 נמצא פה, יופי, אני מוציא אותו, אני שם את הבנים שלו, אני שם את 5 ו-2, יופי. עכשיו אני מוציא את מה שלמעלה, כי last in first out, אז אני מוציא אותו ואני שם את הבנים שלו, שזה 4 ו-3, עכשיו אני מוציא את הבן שלו, זה בעצם 3, אני מוציא אותו,
ואז אני הולך אליו, מוציא אותו, ואז אני הולך אליו, מוציא אותו, וראיתם איך עשינו DFS, הלכתי בעצם ככה, חזרתי לכאן, הלכתי לכאן, חזרתי לכאן, והלכתי לכאן, ואכן התקיים DFS. אוקיי, אולי זה צריך לעשות גם עם, לא יודע, משהו אחר שתבדילו את זה בואו ננסה עכשיו להבדיל את זה BFS כדי שנראה את ההבדל. אז הנה לנו העסק, נגיד A, לא יודע, B, C, D, E, F, G, H, I, J. טוב, קצת הרבה, אז בואו נתחיל. אז ב-DFS מה שיקרה, זה אנחנו נעשה איזשהו דבר כזה. זה יהיה המחסנית שלנו. אנחנו נזכור שאנחנו מדברים על ליפו. ואנחנו נעשה את הדברים הבאים. קודם כל נשנה את הצבע. אוקיי. ככה. אז אנחנו נלך ונכניס את המקום הראשון, שזה A. נוציא את A, ונכניס את הבנים שלו. אנחנו נכניס את C ואת B. טק, טק. עכשיו, ממש לא טק ל-C, טק רק ל-B. אז B יוצא כי הוא למעלה, ומכניסים את הבנים. לפני שלוקחים את C, מכניסים את הבנים. אז הבנים הם D ו-E. נכניס קודם את E, ואז D, ואני הולך להוציא את D. אז D נופל, מכניסים את בניו, שימו לב, אני לא נוגע עוד B. מכניסים את I ו-H, אני נוגע בלמעלה, H נופל, אין לו בנים, אני הולך ל-I, I נופל, אין לו בנים. עכשיו אני הולך לפה, הנה אני ב-E, E נופל, יש לו בנים, הבן זה J, אוקיי, אני עוד לא נגעתי ב-C, שימו לב, J נופל, אז אני הולך ל-C, C נמצא לי כאן, אז אני מפיל אותו, ואני לוקח את הבנים, F, בוא נמשיך פה, F ו-G, אני רואה את F, אני מפיל אותו, הפלתי את C כבר, מפיל את F ומפיל את G. הייתם מכניסים את המעבר של, אולי צריך לכתוב את מה שאני הייתי עושה, כדי שאתם תראו את הסדר. חבל שעשיתי את זה ככה. אבל ראיתם איך עשיתי את הסדר. זה לא היה דומה בכלל אם הייתי עושה את זה ב-BFS. BFS היה לוקח את A, ואז לוקח את הבנים B ו-C, מוציא את A, יוצא B ו-C, ואז מוציא את B, עכשיו שם את הבנים שלו מאחורה, D ו-E, עכשיו יצא C, ואז D ו-E, D מוציא אותו, שם את הבנים שלו, אבל איפה? H ו-I, כן, אחרי E, אז מוציא את E, ואז לוקח את HI, אז מוציא את E, שם את J, כן, לא נשכח, אוקיי, אוי, שכחתי לשים את ה... אוי, לא עשיתי את זה טוב, שכחתי ממש לשים לא מעט. בואו נעשה שוב פעם איך הולך BFS פה, יש לי פה תור, אוקיי, אני שם את A, ואז אני מוציא את A, אני שם את בניו, B ו-C, אני מוציא את B, שם את בניו, D ו-E, אני מוציא את C, שם את בניו, F ו-G. שימו לב למשהו מעניין, כל השלב הזה נמצא כרגע בתוך התור, מה שמסביר שה-O שלנו הוא B בחזקת M מבחינת מקום. כל השלב הזה נמצא בפנים, וזה מייצג בעצם את כל האיברים שנמצאים בשלב ה-M. אם יש לנו, לכל איבר יש ילדים, וזה מסביר את זה. אוקיי, אז אני מוציא את D, שם את בניו, H ו-I, אני מוציא את התור E, שם את בניו, J, אני מוציא את התור F, אין לו בנים, G, אין לו בנים, H, אין לו בנים, I, אין לו בנים, J, אין לו בנים, וסיימתי. ראיתם איך עשיתי את זה? שונה, פה זה היה בסוג של FIFO, ומן הסתם זה היה Breadth First Search. אוקיי, ניסיתי להראות לכם את ההבדל, אני מקווה שזה היה מספיק ברור. Iterative Deepening קצת לוקח מ-BFS כדי לענות על הבעיה של DFS כשיש לנו משהו אינסופי. יפה. אז עוד פעם, both Breadth First Search algorithm require far less extra memory.
מזכיר לכם, פה היינו צריכים מבחינת memory, מבחינת מקום, O של B כפול M, שמן הסתם זה הרבה פחות ממה זה מן הסתם הרבה פחות מה שהיה לנו פה. יפה. אוקיי. Breadth First Search can be generalized to both undirected graph and directed graph. אנחנו השתמשנו, כמו שראיתם, ב-undirected graph, לא היה כיווניות לחצים, אבל הייתי יכול לעשות כיווניות, לשנות את זה לצורה הזאת, ואז זה הופך להיות directed graph. מה שאומר לנו זה שאפשר להשתמש ב-Breadth First Search גם לזה וגם לזה. With a given start node, sometimes referred to as a search key. In state-space search is a process used in the field of computer science, including identification, in which successive configuration or states of an instance are considered with the intention of finding a goal state with the desired property. In artificial intelligence, repeated searches of the vertices are often allowed. When in theoretical analysis of algorithm based on the breadth first search, precautions are typically taken to prevent repetitions. BFS in its application in finding connected components of graphs were invented in 1955 in his rejected PhD, thesis on the Palanquin programming language, but this was not published until 1972. It was reinvented in 1959 by Moore, who used it to find the shortest path out of a maze, in left shortest path, and later developed by Lee into a wire routing algorithm, pseudo-called input a graph G and a starting vertex root of G, output goal state, the parent links trace the shortest path back to the root. כן, בעצם אומר לנו איך אתה מוצא את התהליך, את הפאth, את הדרך למטרה שמצאת, על ידי זה שאתה שומר על ההורים של כל נוד ונוד. אז הפרוסיג'ר BFS אתה מקבל G ורוט, גרף G או יותר נכון עץ G ואת הרוט שלו is let Q be a query, אתה יוצר את התור, label root as explored, query Q נקודה n query root, תכניס את root, while Q is not empty do v the query ל-Q, הוא מקבל נגיד את הרוט, if v is the goal then return v for all edges from v to w in g נקודה adjacent edge v do תעבור על כל הבנים, if w is not labeled as explored then label w as explored, w נקודה parent v, query w. כלומר אנחנו מגדירים את כל נוד ונוד של הבנים להיות מוגדרים הורים v, ומחצים אותם לתוך הקווירי וחוזרים על הדבר הזה, וככה אנחנו רואים כל הבאים. טוב. שימו לב, בודקים, קודם כל מכניסים the query, רק אחרי שאנחנו עושים the query אנחנו בודקים if v is goal. אנחנו לא בודקים אם הנוד שהכנסנו לתוך התור הוא המטרה, אלא רק שאחרי שעושים the query אז בודקים, יש לזה חשיבות, מתי בודקים האם מה שהגענו אליו הוא פתרון או לא. אז כמו שאתם רואים פה, רק אחרי שעשינו v the query אז אנחנו בודקים אם הוא הגול, ואם הוא הגול, אם הוא המטרה, מחזירים אותו. Okay, more details. This non-recursive implementation is similar to the non-recursive implementation of depth first search, but differs from it in two ways. It uses a query, FIFO, first in first out, instead of stack, LIFO, last in first out, and it checked whether a vertex has been explored. Similarly, it checked whether a vertex has been explored before querying the vertex rather than delaying this check until the vertex is query from the query. כלומר, לפני שהוא מכניס את זה לתור, הוא בודק אם כבר אנחנו בדקנו את הנוד הזה. ולא אחרי the query, לא מכניס אותו לתור, עושה לו the query, ואז בדקנו אותו כבר, אז תעזוב. If G is a tree, אוקיי, אז אמרו לנו שזה באופן כללי לגרף. עכשיו אומרים לנו, אם הוא במקרה tree, replacing the query of this breadth first search algorithm with a stack will yield a depth first search algorithm. אז ההחלפה בין תור לבין מחסנית, מעבירה בין BFS ל-DFS במידה וה-G שלנו, אנחנו עובדים על טרי, על עץ.
For general graphs, replacing the stack of a iterative depth first search implementation with a query would also produce a breadth first search algorithm, although a somewhat non-standard one. עכשיו רואים באופן כללי בגרפים, אתה תעשה iterative deepening depth first search, iterative depth first search implementation, זה לא iterative deepening, זה iterative depth first search, טוב. אנחנו רואים שלגרפים זה פחות זה, אבל זה גם מקרה, אבל זה somewhat non-standard one. The Q query contains the frontier along which the algorithm is currently searching. התור מכיל את ה-frontier, את מה שנמצא כעומד להיבדק. Nodes can be labeled as explored by storing them in a set or by an attribute on each node depending on the implementation. אפשר להגדיר כל הנודים שכבר בדקנו, או לשים להם תכונה שאומרת אם נבדקו או לא, או לשים אותם ברשימה שקוראים לה לפעמים כל מיני דברים closed list ו-open list. closed list זה מה שנבדק כבר. טוב. Note that the word node is usually interchangeable with the word vertex. The parent attribute of each node is useful for accessing the node in a shortest path. For example, by backtracking from the destination node up to the starting node when the BFS has been run and the predecessor nodes have been set. Breadth First Search produces a so-called Breadth First tree. You can see how a Breadth First tree looks in the following example. The following is an example of the Breadth First tree obtained by running a BFS on German cities starting from Frankfurt. Example of Breadth First tree, זה כבר הטרי, זה כבר העץ. The Breadth First tree obtained when running BFS on the given map and starting in Frankfurt. An example of map, אז זה ה-Breadth First tree, וזה המפה שעליה הריצו את ה-Breadth First search. שימו לב, הריצו פה על גרף, אני כל הזמן התעסקתי איתכם עם עצים, כי זה הרבה יותר נוח, אבל הריצו פה על גרף Breadth First search. Analysis, time and space complexity. אוקיי, ואז completeness הוא שלם, הוא תמיד ימצא את הפתרון, אם יש פתרון אז הוא אכן שלם. BFS ordering ו-application קצת. יופי מספיק. Time and space complexity. The time complexity can be expressed as O של מספר הצמתים ועוד מספר הקשתות. Since every vertex and every edge will be explored in the worst case. V is the number of vertices and E is the number of edges in the graph. Note that O של מספר הקשתות may vary between O של 1 and O של V בריבוע. מספר הצמתים בריבוע, depending on how sparse the input graph is. When the number of vertices in the graph is known ahead of time, כלומר אם אני יודע את מספר הצמתים בגרף מראש, an additional data structure is used to determine which vertices have already been added to the query. The space complexity can be expressed as O של V, O של מספר הצמתים, where V is the number of vertices. This is in addition to the space required for the graph itself, which may vary depending on the graph representation used by implementation of the algorithm. When working with graphs that are too large to store explicitly or infinite, it is more practical to describe the complexity of Breadth First search in different terms. To find the nodes that are at distant D, זה מה שאני השתמשתי, מה שאתם יכולים לראות עכשיו זה מה שאני השתמשתי מבחינת החישובים. From the start node, measure in the number of edge transversal, BFS takes O של B, D ועוד 1 time and memory, where B is the branching factor of the graph. עכשיו עושים D ועוד 1, אני התחלתי מ-0, אני יודע. גם מתחילים מ-0. לא יודע מה לומר לכם. בכל אופן זה די אותו רעיון. Completeness. In the analysis of algorithms, the input to Breadth First search is assumed to be a finite graph, represented as an adjacency list, adjacency matrix, or similar representation. However, in the application of graph transversal method in artificial intelligence, the input may be an implicit representation of infinite graph. In this context, a search method is described as being complete if it is guaranteed to find the goal state in if one exists. כלומר, הוא complete אם הוא מוצא את הפתרון, אם קיים פתרון.
Breadth First Search is complete. כלומר, Breadth First Search, אם יש פתרון, הוא ימצא את הפתרון כי הוא complete, הוא שלם. ו-Depth First Search is not. Depth First Search הוא לא complete. כמו שהראינו, אם יש נגיד איזשהו ענף שהוא אינסופי, מן הסתם, והפתרון לא נמצא בענף הזה, אלא בענף אחר, אז Depth First Search ייתקע, לא ימצא את הפתרון, הוא איננו complete. When applied to infinite graphs represented implicitly, Breadth First Search will eventually find the goal. But Depth First Search may get lost in parts of the graph that have no goal state and never return. BFS ordering. An enumeration of vertices of a graph is said to be a BFS ordering if it is the possible output of the application of BFS to this graph. ל-G, הנה הצמתים, הנה הקשתות של G, be a graph with n vertices, יש לנו n צמתים. Recall that nv is the set of neighbors of v. let, אז ככה מגדירים שכנים. let sigma v1 עד vm be a list of distinct elements of v for v בתוך v, פחות v1 עד vm. let v sigma v be the least I such that vi is a number of v if such a I exists and so otherwise. כלומר, I list v שכאילו I אומר, נגיד 1 אומר זה השכן הראשון, 2 זה השכן השני. טוב. let sigma v1 עד vn be an enumeration of the vertices of v. The enumeration sigma is said to be a BFS ordering if for all I בין 1 ל-n, vi is the vertex w such that vi עד vi פחות 1 של w is minimal. Equivalently, sigma is a BFS ordering if for all I jk בין 1 ל-n with vi בתוך ה-neighbors של vk פחות neighbors של vj, there exists a neighbor vm of vj such that m קטן מ-i. לא ממש הבנתי עד הסוף. Enumeration. The enumeration is said to be BFS ordering with source v1 if for all I בין n ל-1 vi is the vertex w של פחות i such that vi1 is minimal. Breadth First Search can be used to solve many problems in graph theory, for example, copying garbage collection, Kenny algorithm, finding the shortest path between two nodes, u and v, with path lengths measured by numbers of edge, and advantage over Depth First Search. אני פשוט אם יהיה ערך, אז אני חושב שזה עשוי להיקשר. Reverse קוטיל מקימש אמברינג. טוב. Ford-Fulkerson method for computing maximum flow in a flow network. Ford-Fulkerson. Serialization to serialization of a binary tree via serialization in sorted order allows the tree to be reconstructed in an efficient manner. Construction of the failure function of the Aho-Korhasic pattern matcher. Testing bipartiteness of a graph, שבעצם יש שתי קבוצות שהקבוצה אחת מחוברת לשנייה והקבוצה השנייה מחוברת לראשונה, אבל אין חיבורים בתוך שני הקבוצות, זה bipartite graph. Implementing parallel algorithm for computing a graph transverse closure. טוב, בסדר. אני חושב שזה היה מספיק ברור, זה כמה מילים בעצם על Breadth First Search BFS, קצת השווינו את זה ל-DFS וקצת עברנו על זה וראינו איך רצים על זה וקצת עניינים של פסאודו-קוד וזמן ריצה וגם complexity time. שימו לב ש-worst case performance, גם הזמן ריצה וגם ה-space complexity וגם הזמן ריצה, גם זמן ריצה וגם סיבוכיות מקום וגם סיבוכיות זמן, שניהם או B בחזקת T, כמו שאמרנו, B הפיצולים, D העומק. וב-Depth First Search היתרון הוא, ב-Depth First Search לא פה, זה שה-Space Complexity הופך להיות במקום OB בחזקת D ל-OB כפול D, משהו כזה. זה היתרון, אם נסתכל ב-Depth First Search, נראה פה, הנה אתם יכולים לראות, OB בחזקת D ופה OB כפול D.
אוקיי, זה ההבדל. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהרצפות ושל לכתוב. זה היה כמה מילים על Breadth First Search, שאתם יכולים לראות פה את התהליך. תודה רבה לכם, וזה הכל.